וחטא גמור הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, או להזכירן לפניו כדי לביישו, או להזכיר דברים ועניינים הדומים להם כדי להזכירו מעשה, הכל אסור. הוא מוזהר עליו בכלל עוניית דברים שהזהיר התורה עליה, שנאמר, ולא תונו איש את עמיתו. טוב, אז ההלכה הזו ברמה בעצם עוסקת במפגש בין הבעל תשובה לבין החברה שמסביב. כן, איך אנשים מתייחסים אליו, ובעצם בהלכה הזאת הרבב נותן הנחיה כפולה. החלק הראשון זה הנחיה לבעל תשובה, איך הוא צריך להתנהג, ומול מול החברה, מול איך שאנשים מתייחסים אליו, והחלק השני זה הנחיה לאנשים שמסביב, איך הם צריכים להתייחס לבעל תשובה. זאת אומרת, הבעל תשובה מצידו, כשהוא שומע כל מיני הערות, נגיד הערות ציניות כאלה מהסביבה, אז הוא צריך לא להרגיש את זה, הוא צריך לא לכעוס, להפך, לשמוע, לשמוח בזה, לדעת שזה מעלה את הזכויות שלו. כך, זאת צריכה להיות התגובה של הבעל תשובה, זה החלק הראשון של ההלכה, והחלק השני זה לאנשים שמסביב, שאנשים שמסביב מכל מיני סיבות, אני עוד לא יודע בדיוק למה, מכל מיני סיבות הם עלולים להזכיר, לנסות להזכיר לבעל תשובה את מעשיו הראשונים, אז פה יש אמירה מאוד ככה חריפה של הרמב"ם, זה חטא גמור, זה אסור, הכל אסור, זה כלול בלא תעשה מפורש בתורה ולא תונו איש את עמיתו, זאת אמירה מאוד חריפה. אז החלק הראשון של ההלכה הוא הרבה יותר עדין, כן? קשה להגיד לבעל תשובה, ככה הוראה חריפה, אסור לך לכעוס כשמכעיסים אותך, כן? אסור לך כשעוקצים אותך, אסור לך וכן הלאה, אלא האמירה של הרמב"ם היא מאוד רכה. בעלי תשובה דרכן להיות שפלים וענבים ביותר. זה מתאים ככה לבעל תשובה לעשות, ככה ראוי שהוא ינהג, כן, זה הרי דרישה מאוד מאוד גבוהה מה שהרמב"ם כאן דורש מהבעלי תשובה, לשמוע ולהפך, לא רק שלא לכעוס, אלא אפילו לשמוח בדבר הזה, בסדר? זה דרישה מאוד לא פשוטה, אז זה לגבי הבעלי תשובה, ואילו לגבי האנשים שמסביב שיעשו דבר כזה, אז פה יש אמירה מאוד חריפה וחד משמעית, הדבר הזה אסור באופן חמור, באופן מוחלט, זה חטא, הדבר הזה זה חטא גמור, בסדר? טוב, אז זה ככה מבט ראשון על ההלכה הזאת. עכשיו, אפשר לומר, כל מי שקורא את ההלכה הזאת, אז מיד עולה קושייה שהייתי קורא לקושייה של ילדים. בסדר, כל אחד מיד זה שואל, קצת כמו הקושייה למי מי שרודף אחרי הכבוד, זאת אומרת, מי שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אז רגע, אז אם אדם רוצה כבוד, אז מה הוא צריך לעשות? לברוח, אז גם הלברוח זה לרדוף, נכון? אז ככה מעין זה גם כאן. זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר אתה אומר לבעל תשובה שהוא צריך לשמוח בדבר הזה, כי זה זכות לו. אז אם הוא צריך לשמוח בדבר הזה, כי זה זכות לו, וזה מצוין, וזה מעולה, אז איך אחר כך באה הלכה ואומרת שאסור לעשות את זה, זה עונה דברים וכו'. עונה דברים זה קשור לציור, כן? שאתה מצייר את השני, זה אסור כי אתה מצייר אותו וכו'. מה מצייר אותו? אם התגובה הטבעית של הבעל תשובה זה לשמוח, אז איזה ציור יש בדבר? בסדר, אז אני קורא לזה קושייה של ילדים, נשים את זה בצד. אז בואו נשאל יותר ברצינות. למה באמת דרכם של בעלי תשובה להיות שפלים וענבים ביותר? או נשאל את זה בניסוח אחר, למה באמת הבושה הזאת שיש להם עם מעשיהם שעברו והכלימה, כן, זה שמאוד מתביישים ונחלמים, למה בזכות זה זכותה מרובה ומעלתה מתגדלת? מה התועלת שבדבר הזה? למה תנועת הנפש הזאת שהיא אולי טבעית לאדם שחטא, למה זה באמת מועיל? למה הוא צריך לשמוח כשמזכירים לו ולהרגיש שזה מגדיל את הזכויות שלו? אז אפשר לומר, אולי במבט ראשון, זה שזה איזה סוג של כפרה, כאילו זה סוג של עונש. זאת אומרת, אני עברתי עבירה, ועכשיו זה שאני מתבייש, זה שאני סובל, זה שאפילו אם זה מתוך זה שמישהו עוקץ אותי וכולי, זה באיזשהו מקום כפרה על הדבר שאני עשיתי. ככה נראה, תראו, תסתכלו במקור הבא, פה המקורות הבאים זה הכל הלכות ברמב"ם שהם להשוואה להלכה שלמדנו כרגע. הרמב"ם אומר בפרק ב' הלכה ד' מדרכי התשובה, כן, זה ממש ביטוי דומה, כן, בעלי תשובה דרכן להיות, אז גם כאן מדרכי התשובה להיות השב צועק תמיד לפני השם בבכי ובתחנונים וגולה ממקומו, אז יש רשימה ארוכה של עוד דברים שמדרכי התשובה, ואז כתוב בין השאר זה שמדרכי התשובה זה שהשב גולה ממקומו, גוזר על עצמו גלות, שגלות מחפרת אבון. למה גלות מחפרת אבון? מפני שגורמת לו להיכנע ולהיות ענב ושפל רוח.
אז הנה גם כאן יש את אותם, ממש אותם ביטויים, כן, ענווה ושפלות רוח, ו... עכשיו הוא עושה בכוונה דברים שיביאו אותו למצב של ענווה ושפלות רוח, כי ענווה ושפלות רוח כנראה שזה מועיל לכפרה. אז זה דרך אחת להבין את הדבר הזה. אפילו, כן, הסבל הנפשי הזה, זה סוג של כפרה. אנחנו מכירים בהלכות תשובה, מה שפעם היה נהוג לפסוק תשובה לאנשים, זה לפסוק להם איזה עונש הם צריכים לשיט על עצמם כדי לחפר על העבירה. אז הנה יש משהו שהוא מין כפרת אבונות. אבל בהלכות הבאות, שבהם הופיע ביטוי בושה דווקא, או ההפך של בושה, זה נראה שזה פועל אולי בצורה אחרת או נוספת, שזה ממש, העניין הזה של הבושה הוא ממש חלק מהתהליך עצמו של התשובה. תסתכלו בפרק א' הלכה א', כן, כיצד מתוודין, אומר מה צריך להיות כלול בתוכן של הוידוי, אומר, אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, ועשיתי כך וכך, והרי ניחמתי, זאת חרטה, ובושתי במעשיי, ולעולם איני חוזר לדבר זה. זאת אומרת, הבושה במעשים, זה ממש שלב משלבי התשובה. אז זה אפילו, הייתי אומר, בלי קשר לסבל ולכפרה שיש בדבר הזה, עצם זה שאדם מרגיש בושה במעשים שלו, זה שלב קריטי, הכרחי, מהתהליך של התשובה. ומי שחטא ועובר איזשהו תהליך של תשובה, והוא לא מתבייש, אין בו בושה על המעשים שהוא עשה. אז יש פה משהו שהוא באמת... הוא באמת חסר. תראו לדוגמה, בהלכה הבאה יש דוגמה למצב שבו אדם חוזר בתשובה והוא לא עושה את זה באופן מלא כמו שצריך, ואז באמת חסרה לו הבושה. חסרה לו הבושה או חסרה לו השפלות והענווה. אומר הרמב״ם בהקשר אחר לגבי השאלה עד כמה אדם מפרסם את החטאים שלו, ושבח גדול עכשיו שיתוודא ברבים ויודיע פשעיו להם, ומגלה עבירות שבינו לבין חברו לאחרים, ואומר להם, אמנם חטאתי לפלוני ועשיתי לו כך וכך, והרי אני היום שב ומתנחם. בסדר, זה דבר ידוע בעבירות שבין אדם לחברו, לפי הרמב״ם, טוב שאדם יפרסם את החטאים שלו ואת התשובה שלו. ואז אמר הרמב״ם ביטוי מעניין, וכל המתגאה ואינו מודיע אלא מכסה פשעה ואין תשובתו גמורה. זאת אומרת, הרמב״ם מכנה את מי שלא מגלה את החטאים שהוא עשה כלפי חברו, הוא מגדיר את האדם הזה גאוותן, כל המתגאה ואינו מגלה. זאת אומרת, חלק מהענווה והשפלות היא קשורה גם לזה שאתה מודה בפה מלא. לשמור בתוך אחד, להסתיר את הדבר הזה, כאילו לומר, להצטייר כמי שלא חטא, זה סוג של גאווה. אז גם כאן אנחנו רואים את העניין של הענווה שמביאה את האדם לזה שהוא מוכן, נקרא לזה מרחות, להשפיל את עצמו, להתוודות, להגיד את החטאים שלו כלפי חברו באופן גלוי, שזה שממש שלב משלבי התשובה. אחר כך, יש גם משהו דומה. בחלק השני של ההלכה הזו ברמב״ם, כשהוא אומר שבעבירות של בן אדם למקום, טוב דווקא לא לגלות, אז שם הרמב״ם אומר ככה, באמת דברים אומרים בעבירות של בן אדם לחברו. אבל בעבירות של בן אדם למקום, אינו צריך לפרסם עצמו, ועזות פנים היא לא עם גילם, אלא צריך לשוב בלי לגלות את החטאים. אז תראו איזה ביטוי הרמב״ם משתמש כאן, הפוך. מי שכן מגלה את החטאים שלו בן אדם למקום, ששם עדיף לא לגלות, והוא כן מגלה, זו עזות פנים. עזות פנים, אני חושב, זה הפוך משפלות. זאת אומרת, שאדם שהוא עומד, הוא עז פנים, יש לו מין חוצפה כזאת, כן, לעמוד ולהגיד בפה מלא את החטאים שלו. זאת אומרת, מה אנחנו רואים פה בהלכה הזאת? רואים שהשפלות והענווה זה ממש דברים נחוצים לתשובה עצמה, זה חלק מתהליך התשובה. אז מה ראינו עד כאן? ראינו שגם הבושה, גם הענווה, גם השפלות רוח, הם לא רק איזה דרכים שהבעל תשובה משתמש בהם ככה כדי לסבול, וזה יחפר לו על החטאים, אלא זה ממש חלק מתהליך התשובה. צריך כדי, חלק מלחזור בתשובה, זה להתבייש בחטא. חלק מלחזור בתשובה, זה להיות ענה ושפל רוח מספיק, כדי בצורה ראויה ונכונה, לגלות או לא לגלות את החטאים שלך. בסדר? אז אולי מתחיל לתת לנו קצת יותר הבנה מה זה ההוויה הנפשית הזאת של הבעל תשובה. אבל נראה לי שיש פה יותר מזה, וכדי להבין את היותר מזה שיש כאן, צריך רגע לעזוב בצד את הבעל תשובה, עם הבושה שלו, עם השפלות רוח והענווה, ולהסתכל קצת על הכסילים שמופיעים כאן בהלכה הזאת. בסדר? מה זה הכסילים האלה שמביישים את הבעל תשובה? חרפו אותן הכסילים במעשיהם הראשונים, אמרו להם, אמש היית עושה כך וכך, אמש היית אומר כך וכך. מי זה הכסילים האלה ולמה הם אומרים את זה ועל מה הם מתבססים? מה בעצם הטענה שלהם?
בסדר? יכול שהכסילים האלה הם סתם, באמת סתם רוצים לצייר מישהו. סתם בחרו לצחוק על מישהו וסתם ככה עוקצים אותו. אבל אני חושב שמסתתר משהו מאחורי העקיצה הזאת, ששווה להתבונן בו. בעצם התוכן של העקיצה הצינית של הכסיל, זה שהוא בעצם מטיל ספק באפשרות שבאמת אדם יחולל איזשהו שינוי. או בתוקף של השינוי הזה, כן? זה שהכסילים אומרים, אמש היית עושה כך וכך, אמש היית אומר כך וכך, הם לא ממשיכים את המשפט, או הרמב"ם לא ממשיך את המשפט בשמם. אבל ההמשך זה כנראה, אם רק אמש עשית כך וכך, אז איך זה יכול להיות? או שאתה, אני לא מאמין לך, שבאמת ככה עשית כזה שינוי. זה שקר, זה לא אמיתי, זה לא... או... אולי לרגע זה אמיתי, אבל עוד יום יומיים אתה תחזור לעצמך. על מי אתה עובד? זה לא יחזיק מעמד. זה שניים. ואולי שלוש, גם אם אתה אמיתי ואתה כנה, וגם אם זה יחזיק מעמד. אבל בסופו של דבר, אמש אתה חטאת, מה פתאום שהקדוש ברוך הוא יקבל אותך? למה שזה יועיל לך? זאת אומרת, גם אם באמת אתה תצליח ותעשה את השינוי הזה, מה פתאום שהתשובה הזאת תתקבל? אז יש פה אוסף של, אני חושב, אוסף של טענות שבעצם מונחות באמירה הקצרה הזאת, אמש, היית עושה כך וכך, אמש, היית אומר כך וכך, וכל זה בפי, כל זה בפי הכסיל. אז תראו, אני חושב שיש גם ראיות לזה, שהביטוי הזה אמש הוא קשור למיני טענות כאלה, שבאות לנגן על ה... על איזה עצב חשוף אצל הבעל תשובה. תסתכלו ב... אני מדלג פה טיפה, אחר כך נחזור אולי קצת להלכות האלה. תסתכלו למקורות שתחת הכותרת אמש. אצלכם בעמוד הבא. בסדר? מיד לפני ההלכה שלמדנו עכשיו, מופיעות ההלכות הבאות, שמתארות את הבעל תשובה, כן? שהבעל תשובה לאיזה מעלה הוא מגיע. אז הרמב"ם מתאר בצורה ממש שירית כזאת, אמש היה זה סנוי לפני המקום, משוקץ, מרוחק ותועבה, והיום הוא אהוב ונחמד, קרוב וידיד. ושוב, כמה מעולה מעלת התשובה, אמש היה זה מובדל מהשם אלוקי ישראל, וכולי, ככה תיאור מאוד ארוך ושלילי, והיום הוא מודבק בשכינה, שנאמר, אתם מדבקים מהשם אלוקיכם, צועק ונענה מיד, עושה מצוות ומקבלים אותם מנחת בשמחה, ולא עוד אלה שמתאבים להם וכולי. זאת אומרת, הנה, הרמב"ם רגע לפני כן השתמש בביטוי אמש כדי לתאר את הפלא הזה של האפשרות של השינוי. שנכון שאמש עשית כך וכך, ומילא אמש, אתה, היחס אליך של הקדוש ברוך הוא היה כזה וכזה וכזה, אבל כן, אפשר לעשות תשובה, והתשובה הזאת מצליחה לחולל היפוך, לא רק אצל האדם עצמו, שהוא יכול בכנות לעבור שינוי, והוא יכול גם באמת להתמיד בשינוי הזה, אלא גם באמת היחס של הקדוש ברוך הוא אליו, ככה, ברגע משתנה, הדבר הזה הוא אפשרי. נראה לי ברור שכשהרמב"ם משתמש כאן במילה אמש אצל הכסילים, הוא מכוון לרמוז לדבר הזה, כשהכסילים מטילים ספק בדיוק בעניין הזה, כן? מצאנו גם בחז"ל, הבאתי כאן שני מקורות לזה שבחז"ל אנחנו רואים שהחטא שאדם חטא לילה קודם, כן, שזה האמש, הוא במבט ראשון קשה לעלות על הדעת שאדם באמת כל כך מהר יחזור בתשובה וישתנה, וחז"ל משתמשים בזה כדי לומר, כן, אפילו כל כך מהר, אתה צריך להניח שהייתה חזרה בתשובה, כך לדוגמה בגמרא בברכות, תנא דבי רבי ישמעאל, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחריו ביום, שמא עשה תשובה, שמא עשה כדעתך, אלא ודאי עשה תשובה. אז הנה, חז"ל משתמשים דווקא בתמונה הזאת של לילה ויום, בלילה הוא חטא, אמש, כן, ולכאורה קשה מאוד לעלות על הדעת שכל כך מהר הוא עשה תשובה, ולא, אתה צריך לחשוב שהוא עשה תשובה. ושוב, במדבר רבה, לגבי ירושלים בכלל, לא דווקא תלמיד חכם, לא לן אדם בירושלים ובידו אבון, שנאמר צדק ילין בה וכו'. זאת אומרת, בירושלים היה מין פלא כזה, שאדם לא הלך לישון עם חטא בידו. הוא חטא בלילה לפני שהוא הלך לישון, הוא קם בבוקר כבר נקי, אחרי, ככה היה בירושלים. אז זה מתואר בשני המקומות האלה כדבר פלא, כן? שבכזה מעבר של זמן, מאמש לעכשיו, יהיה תיקון, תהיה חזרה בתשובה. נדמה לי שהרמב״ם, כשהוא משתמש כאן בביטוי אמש, הוא רומז לדברים האלה, כן? שהכסילים, הם מטילים ספק באפשרות הזאת, ועל הצדדים השונים של זה, וזה מנגן על איזשהו עצב חשוף אצל הבעל תשובה. וכל כך למה? כי אותו ספק שמעוררים הכסילים, נדמה לי, זה ספק שגם מקנן בלב של הבעל תשובה עצמו. זאת אומרת, הבעל תשובה עצמו,
כשהוא חוזר בתשובה, כל אחד מאיתנו, אם הוא זוכר לחזור בתשובה, באיזשהו מקום, כל הזמן, לא מספיק התהליך הכואב שאנחנו עוברים, כשאנחנו מתחרטים, מחליטים לשנות, ועם כל הקושי שבדבר הזה, כל הזמן גם נשארת איזה מין שאלה כזאת, רגע, באמת הצלחתי? באמת מחקתי את מה שהיה? באמת אני אצליח להתמיד בזה? הקדוש ברוך הוא באמת מקבל את זה? כל השאלות האלה, אני חושב, הן מקננות גם אצל הבעל תשובה עצמו. אני חושב שהרמב״ם, שבכמה מקומות, וכאן אני חוזר אחורה להלכות שדילגתי אליהם, הרמב״ם בכמה מקומות ככה מתאר מנהה ואמינה כזאת שיכולה להיות לאדם שאין אפשרות באמת של תשובה, מסיבות שונות. כך לדוגמה, בפרק הלכה א', הוא מתחיל לדבר על עניין של בחירה חופשית, אז הוא אומר, אל יעבור במחשבתך הדבר הזה שאומרים טיפשי אומות העולם ורוב גולמי בני ישראל. מאוד מזכיר את הביטוי כסילים שמופיע אצלנו בהלכה, כן? שכל מיני אנשים טיפשים מעלים על דעתם שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. למה זה מופיע בהלכות תשובה? כי במילא, אם אין בחירה חופשית, אם הקדוש ברוך הוא גוזר לאדם מראשית בריאתו כך או אחרת, אז אין אפשרות לעשות תשובה, אני לא יכול להשתנות. זה פשוט נתון שאני ככה, מה שעשיתי עד היום, זה גם מנבא את מה שיהיה הלאה, זה לא יכול להשתנות. ככה חושבים, אומר הרמב"ם, מהטיפשים, הגלמים, ואצלנו בהלכה, הכסילים. אבל ככה אדם באמת עלול לחשוב, וזה עלול גם לעצור אותו מלעשות תשובה. זה חלק מהמחשבה שעוברת גם לבעל תשובה עצמו בראש. והרמב"ם חשוב לו לעקור את זה, לא רק כדי להוציא את זה מלב איזשהו כסיל שצוחק על הבעל תשובה, אלא גם כי האדם שאמור להתעורר לתשובה, זה קשה לו, כי הוא לא מעלה על דעתו שזה באמת אפשרי. כי הוא חושב שאין, אני כבר ככה, וזהו. בסדר? אני מדלג הלכה, תראו, בפרק ז' הלכה ד', לפני הלכות שלמדנו קודם, כן? אז הרמב"ם אומר ככה, ואל ידמה אדם בעל תשובה שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים מפני ההבנות והחטאות שעשה. אין הדבר כן, אלא הוא ונחמד הוא וכו'. מה מופיע כאן? גם כן, איזה מנהה ואמינה שיכולה להיות לבעל תשובה, שהוא יעלה על דעתו שהתשובה שלו לא מתקבלת, או לא מתקבלת באופן מלא. הוא אף לא יגיע למעלה של הצדיקים. ככה הוא עלול לחשוב. אתם רואים, אז ההווה המינה הזאת של חוסר האפשרות לעשות שינוי באופן מלא, זה משהו שמקנן גם בליבו של הבעל תשובה. זה לא רק אנשים מבחוץ חושבים את זה, אלא גם הוא בעצמו מסתובב עם, עם המחשבה הזאת. עכשיו, עכשיו אני אגיד עוד צעד אחד נוסף, שאין לי לדבר הזה ראייה, אבל אני חושב שזה נכון. אני חושב שהמחשבה הזאת, ההווה המינה הזאת שיש לאנשים, ובמיוחד לבעלי תשובה, המחשבה הזאת שיש להם שאולי התשובה הזאת לא תצליח. היא לא תצליח כי אני לא אצליח באמת לעשות אותה, כי השינוי הוא לא אמיתי, או אני לא אחזיק מעמד, או זה לא מתקבל. כל המחשבות האלה שמלוות את הבעל תשובה, הם לא רק איזה מחשבת שטות שצריך לעקור אותה מהראש ופשוט לשים אותה בצד ולשכוח ממנה. לא. זה חלק ממה שצריך ללוות את הבעל תשובה. אדם שחוזר, אדם שחטא, והוא בא לחזור בתשובה, והרמב"ם מעלה כך את כל ההווה המינות האלה ואת כל הקושיות האלה, הוא מעלה אותם כי באמת הם חלק מהעולם הנפשי הרגשי של בעל תשובה, וזה אמור להיות שם. זה אמור להיות שם בתור ההווה המינה. זאת אומרת, מישהו שחטא והוא בא לחזור בתשובה, זה צריך ללוות אותו כל הזמן. המחשבה הזאת שאולי זה לא יצליח, ואולי זה לא הצליח, אולי אני מנסה, אבל לא מספיק, הוא כל הזמן נמצא במקום הזה, ואני חושב שחלק מהבושה והכלימה שיש לו, מה זה הבושה בעצם? הבושה היא קשורה לזה שהרי חטאתי, ומי יודע אם זה כבר, אם זה נמחק לגמרי? אם התשובה לגמרי הצליחה וזה נמחק לגמרי, אז למה אני עוד צריך להתבייש? למה בעל תשובה מתבייש? הוא מתבייש כי באיזשהו מקום, זה בעצם עדיין קצת מלווה אותו. מאיפה יש לו ענווה ושפלות רוח לבעל תשובה? יש לו ענווה ושפלות רוח כי הוא כל הזמן אומר, זה נכון, זה יפה מאוד שהתאמצתי ועשיתי תשובה, אבל אם זה לא הצליח, או אם זה, עד היום זה הצליח, אבל מחר אני אקשל, אז זה המקום שלו. הספק הזה שהוא מסתובב איתו כל הזמן, מביא אותו למקום של ענווה ושפלות רוח. המחשבה הזאת שאני אף פעם לא אגיע למעלת הצדיקים, זאת מחשבה שבאיזשהו מקום טוב שיש אותה לבעל תשובה, הוא צריך לחשוב ככה, כי זה מביא אותו לענווה ולשפלות רוח. כן? זה צריך ללוות אותו. תראו, באותה הלכה שהתחלנו לקרוא קודם, פרק ז' הלכה ד', ששם הוא אומר שאל ידמה בעל תשובה שמרוחק מעלת הצדיקים, אלא הוא ונחמד הוא לפני הבורא כאילו לא חטא מעולם. ולא עוד אלה ששכרו הרבה, שרי טעם טעם החטא, הוא פירש ממנו וכבש יצרו. מה הגדולה של הבעל תשובה? כי הנה הוא כבש את יצרו. אמרו חכמים, גדול, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בו. כלומר, מעלתן גדולה ממעלת אלו שלא חטאו מעולם,
עכשיו תשמעו את השינוי, מפני שהם כובשים יצרם יותר מהם. כובשים יצרם זה בלשון הווה. זאת אומרת, הבעלי תשובה, הם כל הזמן צריכים להיות במקום הזה שהם צריכים לכבוש את יצרם. זה לא פעם אחת הוא כבש את יצרו, חזר בתשובה, וזהו, נגמר הסיפור, ועכשיו מגיע לו שכר גדול על המאבק שהוא עשה עם היצר שלו, שהוא כבש אותו. הוא כל הזמן במאבק הזה, הבעל תשובה הוא כל הזמן במאבק הזה שהוא כובש את יצרו. והצדיקים, לא, כי הם אף פעם לא נכשלו. אז הבעל תשובה, החטא, באיזושהי תודעת החטא, היא מלווה אותו כל הזמן. תראו, יש איזה ביטוי ממש מעשי. בהלכה שדילגנו עליה, פרק ב' הלכה ח', עבירות שהתוודע עליהם ביום הכיפורים זה, חוזר ומתוודע עליהם ביום כיפורים אחר. אף על פי שהוא עומד בתשובתו, שנאמר כי פשעי אני ידע, וחטאתי נגדי תמיד. זאת אומרת, ההוויה הנפשית, הרגשית, שצריכה להיות לבעל תשובה, צריכה להיות הוויה שהוא כל הזמן עם התודעה הזאת, שחטאתי, אני ניסיתי, אני מנסה לעשות תשובה, אבל מי יודע אם זה יצליח, מי יודע אם זה יתקבל, זה כל הזמן מלווה אותו, ומהמקום הזה יש לו ענווה ושפלות רוח. ותראו, אני חושב שמה שתיארתי עד עכשיו, אם זה נכון, זה בעצם אומר שהבעל תשובה הוא כל הזמן, הוא באיזשהו תרגיל נפשי, רגשי, של איזה לוליינות, משהו של איזון מאוד מאוד עדין. זאת אומרת, מצד אחד צריכה להיות לו הבושה הזאת והענווה והשפלות רוח והספק הזה, זה צריך כל הזמן ללוות אותו. מצד שני, אומר לו הרמב״ם בצורה מאוד חזקה, הוא גם צריך לדעת ולחשוב שתשובה מועילה, ושהאמת היא שהוא יגיע למעלה יותר גבוהה משל צדיקים. הוא צריך לחשוב גם את כל הדברים האלה. אבל אם הוא יחשוב רק את זה, אז הוא כבר יגיע למקום של גאווה, הפוך מענווה ושפלות רוח, ואז התשובה שלו היא לא תצליח, היא לא תעמוד. אז הוא כל הזמן באיזשהו איזון עדין כזה, כן? שבתוך האיזון הזה, כשהוא מרגיש בושה, כשהוא מרגיש כלימה, כשמשהו מזכיר לו את החטאים הקודמים שלו, כן? וזה צורב לו וכואב לו וכולי, זה משהו שהוא צריך להתמודד איתו. זה לא קל בתוך האיזון הזה להרגיש מחדש פתאום איזה מכה כזאת של בושה, פתאום משהו שמזכיר לך, זה דבר לא קל. אם הוא מצליח לשמור על האיזון, זאת אומרת, אם הוא מצליח לשמוע את זה ולהתמיר את זה ולשמוח בזה, מה זה לשמוח בזה? להגיד נכון. ברוך השם שאני במקום שאני מתבייש בדבר הזה, ושאני עוד, אני זוכר את זה ולא שכחתי את זה, לא הגעתי למקום של גאווה. אבל זה לא מפיל אותו מהביטחון שלו, בתשובה שלו. אם הוא מצליח לשמוח בבושה הזאת, אז באמת הוא יכול לשמוח בזה. אז באמת מעלתו מתגדלת. באמת מעלתו יותר גדולה משל צדיקים. אבל מי יודע אם הוא יצליח? הרי מאוד יכול להיות שיבוא מישהו בהערה צינית אחת, שנוגעת לו באותו מקום רגיש, שבאותו פצע פתוח שיש לו, אולי זה יפיל אותו. יפיל אותו זה יכול להיות לכל מיני כיוונים. יכול להיות שזה יפיל אותו לייאוש, יכול להיות שיפיל אותו לכעס. כשהרמב"ם משתמש כאן בביטוי אל ירגישו להם, אלא שומעים ושמחים ויודעים שזו זכות להם, כן? לא להרגיש, ברמב"ם הבאתי פה כמה מקורות, שלא להרגיש, הכוונה לא לכעוס. בסדר? לא לכעוס, אלא בדיוק ההפך מכעס, כן? להיות אדיש לדבר הזה. אבל אם הוא כן ירגיש, ירגיש ויכעס, אז ההפך הגמור מתשובה. תשובה אמורה להיות משהו שמביא את האדם גם לשלמות מידותית. כן, תשובה, כך אומר הרמב"ם גם בפרק של היום, שתשובה זה לא רק ממעשים רעים, תשובה זה גם ממידות רעות. כן, להיות במקום של כעס זה הדבר הכי נורא מבחינה מידותית לפי הרמב"ם. אז האיזון העדין הזה שהבעל תשובה צריך לשמור עליו, כן, כולל בתוכו את השמחה בסבל הזה של הבושה, כי הבושה הזאת שומרת אותו כל הזמן בחיוניות, בערנות שצריכה ללוות בעל תשובה. זה שומר אותו כל הזמן במקום שהוא באמת כובש את יצרו. אבל אם מישהו מעיז מבחוץ להזכיר לו, ולהזכיר לו במובן הזה שמטיל ספק, מטיל ספק באפשרות שלו לחזור בתשובה. אמש, רק אמש עשית כך וכך, אז מה פתאום שתשובה תועיל לך, כן? זה באמת כסילות, זה באמת רשעות, כן? זה באמת פגיעה מאוד גדולה. אני חושב שאפשר עכשיו אולי לומר עוד משמעות שיש, עוד משמעות של טיפשות שיש בדבר הזה, וזה בהשוואה בין ההתנהגות של הבעל תשובה עם העדינות הפנימית שנדרשת ממנו לבין הגסות של אותו אדם שמאיר לו את ההערה. זאת אומרת, האדם מבחוץ שמאיר את ההערה הזאת ובעצם אומר לו אין, לא יכול להיות שינוי באמת, כן? מי שאומר את ההערה הצינית הזאת,
הוא, כן, הוא כמו פיל בחנות חרסינה. יש משהו כל כך עדין, כל כך יצירה רוחנית, רגשית, נפשית, כל כך מיוחדת שיצר הבעל תשובה הזה בתוכו. ואתה, בגסות רוח, אתה מעיז לעשות משהו שהוא יכול להפיל את כל היצירה הזאת? איך אתה מעיז לעשות את זה? זה חלק מהטיפשות של הכסיל. ואולי דבר אחרון שיש אצל הכסיל, זה שהוא גוזר גם על עצמו חוסר אפשרות לשינוי. כן? הרי למה שאדם יאיר כזאת הערה לבעל תשובה? כי הבעל תשובה באיזשהו מקום, הוא מציב אתגר לכולנו. זאת אומרת, זה מאוד קשה לראות בעל תשובה אמיתי, כן? ולהישאר אדיש מול הדבר הזה. ואדם שלא רוצה לעשות שינוי בתוכו, אז מה ההגנה הכי חזקה שיש לו להגיד? להגיד, זה זמני, זה חולף, זה לא מתקבל, זה לא אמיתי, כל מיני אמירות כאלה. כן, ואדם אמור לעמוד מול בעל תשובה, וכן, באמת להיות מאותגר על ידו. זה כן אמור להזיז לך. כן, היחס אמור להיות הפוך. הבעל תשובה אמור לעורר את הכסיל, או את מי שנמצא מסביבו, לחזור בתשובה, ולא שהכסיל יתגונן בפניו בעזרת באמצעי הזה של להגיד, כן, איזה שטויות, זה לא יכול לקרוא את השינוי הזה. הערה אחרונה, אני אסיים, אני חושב, זה אולי זה כבר דרשנות, זה לא כתוב ברמה בכלל, אבל אני חושב שאולי אפשר לקחת מכאן גם משהו לעמידה שלנו מול הקדוש ברוך הוא. שכשאנחנו אומרים לו, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, אז הבושה הזאת שלנו היא בושה, מעין הבושה הזאת של הבעל תשובה, ואנחנו מצפים שהקדוש ברוך הוא שעומד מול הבושה הזאת שלנו, ומול היצירה שאנחנו מנסים ליצור כשאנחנו חוזרים בתשובה, שהקדוש ברוך הוא יתנהג בנו, במנהג הראוי לכל מי שעומד מול מישהו שיוצר בתוכו את היצירה העדינה הזאת, שזה לעמוד מול זה ולכבד את זה, לקבל את זה, להגיד כן, השינוי יכול להיות, כן, אני מקבל את השינוי הזה, כן, אני נותן בשינוי הזה אמון, ושזאת תהיה ההצדקה, בזה הקדוש ברוך הוא יצדק מולנו, מול הבושה שלנו, שהיא אמורה לעורר תגובה אצל כל מי שמסביב, תגובה שמפרגנת, שמעוררת אמון, תגובה שמעוררת לקבל ולחבק, ושנהיה אהובים וידידים לפני המקום בזכות הבושה הזאת שאנחנו מרגישים בחטאים שלנו.